המצב בפסיכיאטריה הוא קשה ובלתי נסבל. הרופאים שאני פוגש אותם בפסיכיאטריה מגיעים אלינו לישיבות עם פנס בעין, כן. ואת היית עדה לזה, עידית, וראינו את זה יחד. Okay. ואני אומר לכם, לא יכול להיות שרופא יעבוד בתנאים כאלה, ולכן הנושא של הפסיכיאטריה חייב להיות בפנים. אני מדבר על מרפאות הקהילה. מרפאות הקהילה סובלים גם הם מאלימות. צריכים סיירים שיגיעו, כמו שציינת, חברת הכנסת מירב בן ארי, סיירים שיגיעו תוך מספר דקות. ויש מרפאות קהילה שצריך לעשות מיפוי שלהם, שהאלימות היא יותר גבוהה מאשר במרפאות אחרות. שם חייב להיות מספר אנשי ביטחון, לא איש ביטחון אחד. הרופא צריך לעבוד, הרופא מפסיקים את עבודתו חדשות לבקרים, מפסיקים את עבודתו, מבזבזים זמן יקר ו... וממשיכים כאילו לא היה כלום. לכן צריך להתמקד גם בבתי החולים וגם בקהילה. מטופלים אלימים, צריך להעביר אותם למרפאות, טיפול במרפאות אחרות, להרחיק אותם ממרפאות. נושא מאוד חשוב שבכל העולם התמודדו בנושא האלימות והגבילו את מספר המבקרים. מספר המלווים חייבים לצמצם אותו. בארצות הברית הייתה אלימות, צמצמו את מספר המלווים. Okay. זה דברים פשוטים לביצוע. עשינו את זה בזמן הקורונה, בואו נעשה את זה גם עכשיו ונמשיך. מלווה אחד למלר"ד. מלווה אחד. וכל השאר ישבו בפינת המתנה, ויהיה מישהו בעל תפקיד מגשר, שיעביר אינפורמציה למשפחה, ויהיה בקשר עם המשפחה. ועביר למשפחה אינפורמציה ששולחים אותו עכשיו ל-CT, שרופא כבר בדק אותו ועושים לו בדיקה. המשפחות יקרות לנו, אנחנו צריכים לעזור להם, אנחנו צריכים לתמוך בהם. לא אמרנו שאנחנו, יש לנו איזושהי בעיה עם המשפחות, המשפחות שמחכות בחוץ, בואו ניתן להם את השירות. ובשביל הדבר הזה צריך מגשרים, מגשרות, שיוכשרו לזה, שיהיו בקשר עם הרופא. והרופא ידווח, והם ילכו וידברו עם המשפחות שממתינות בלחץ ובמתח. המלר"ד צריך להשקיע לא הרבה כסף, ולהפוך אותו לאזור שלא ניתן להסתובב בו כמו שוק חופשי. זה קיים כבר במדינות אחרות, כי הבינו את זה מזמן. מה צריך לעשות? צריך לעשות את זה כמו בחדר ניתוח. מישהו מכם הצליח להיכנס לחדר ניתוח פעם בבית חולים? לא. אבל למל... למלר"ד כולם, הכל פרוץ. צריך לבנות תשתית כזו שלא תעלה הרבה כסף. אלה דברים שניתן לבוא וליזום אותם ולבצע אותם במיידי. אלה הדברים שאני חושב שצריך לעשות אותם במיידי, וישנם קידום חקיקה. כל הנושא של קידום חקיקה, אני מסכים עם מה שנאמר פה. דרך אגב, במחקרים שנעשו בעולם, החמרת ענישה לא מונעת, ולכן אני בעד, תנס. כפי שהוצע פה, זה קנסות. לאנשים שמשתמשים באלימות מילולית או פיזית כלפי צוות רפואי. אלה הכי מפריעים לאנשים. שימו לב, כשאתם נוסעים לתל אביב ומקבלים קנס של 500 שקל, כולנו מתפוצצים. לא משנה, זה מעצבן. לקבל קנס זה מרתיע. שימו לב, אנשים מחפשים חניה היום, לא חונים באדום-לבן ברוב המקרים. אז בואו, זה ירתיע. צריך לעשות קנסות, צריך להכניס את הדבר הזה. סמכויות המאבטחים, רבותיי, המאבטחים הפכו להיות השכפ"ץ של הצוותים הרפואיים. הם מתמודדים עם אלימות בלתי נסבלת. אין סיבה שיכו פה מאבטחים במדינת ישראל. הם חבר'ה צעירים שבאו לעשות את עבודתם ומכים אותם. אז אני אומר, זה חייב להיות מקצוע מועדף בשביל שנוכל לגייס עוד אנשים. אי אפשר להשאיר... ולהגיד, תביאו מאבטחים וייתנו להם 27 שקלים לשעה. זה לא הולך. אני מדבר על זה שמעסיקים יגישו תביעה אזרחית על כל נזק שנגרם לציוד. וכל הזמן יש נזק, ואני הייתי בהר הצופים, נזק עצום נגרם. פרופסור וייס, דיברנו על זה. הנזק שנגרם שם הוא עצום, הרסו מחשבים, פגעו בציוד רפואי, שמשות, חלונות, אלפי שקלים. מי ישלם את זה? למה שבית חולים צריך לשלם את זה? האיש שהרגיש שזה בכיסו, הוא לא יימנע מאלימות כזו. ויש מוקדים שאנחנו חייבים לדעת מה רמת האלימות באזורים מסוימים. זה מיפוי שנעשה כבר. צריך להגביר שם את המשטרה, את, ה, את האנשי אבטחה במוקדים האלה. אני אומר, אין שום בעיה ששירותי בריאות כללית ושהמדינה תגיש תביעה על נזקים שנגרמו לרכוש, כן. וגם נזקים שנגרמו להפסקת העבודה של הצוותים הרפואיים. זה גם נזק לחולים אחרים שמחכים יותר זמן בתור ומחכים יותר זמן לרופא, ואולי ייגרם להם נזק רפואי כלשהו.